אז בעצם באמת הדת המוסלמית, אחד הדברים שהיא אומרת, שזה יד הגורל, אוקיי? זה מה שמכתוב, זה מה שרשום, ואת צריכה לקבל את זה, ואם את לא תקבלי את מה שבעצם האלוהים בחר עבורך, אז את כופרת. את לא יכולה להגיד, רגע, למה זה קרה לי, ומה פתאום, ואני רגע דקה מועלת באמונה שלי, זה משהו שהוא לא מתקבל, ואת צריכה כן להיות יותר סבלנית, יותר בחמלה, ולהגיד, אלחמדולillah, שזה תודה לאל על מה שאני מקבלת. אבל מצד שני, יש סתירה בחברה, כי כאילו, מצד אחד אתה אומר לי, תקבלי, אבל מצד שני, אתה לא לגמרי מקבל אותי, מה עם הרגשות שלי? כן. אני כועסת על הגורל הזה, ואז אני גם מפחדת לכעוס, כי אז אני אומרת, רגע, אז אולי אני אענש ואני לא אקבל את הילד הבא. אוקיי, אז אני כן מקבלת אותו, את ממש נכנסת לתסביך, כן. גם עם המחשבות שלך, וגם עם הרגשות שלך. וזה אחד הדברים שגם גורמים ליותר דיכאון. כן. כי כאילו, אין לי שום מפלט.